בונים? תהיי בצל. עכשיו אני אהיה רציני, אוקיי? הגנה, קדימה. התחלת בצד, בסדר. מה קרה? לא לבכות כך. אני שופט אותה. תן לי. ריבאונד! טוב כדור! אתה מבין, אתה לא צילמת את זה. אסי, את זה אתה לא צילמת. במשחק הקודם פספסתי את החפיפה של אריאל, תקראו את זה בלב. לא יודע איך זה פוספס. בסדר, אריאל כדור טוב. תראה אותי. לא, אתה יכול לתת לי מכה. אבל למה השעון רץ? לא רוצה שיורד. שיהיה 4 שעות. תברח. קריפי. איך קריפי? 14 טורורuru. אוי, אמרתי שופט טוב. תראו איזה סל! ורגע, אתם רואים את המגרש הקטן הזה? זה לא שלנו, זה לא של בדני. נדיב! הם מובילים אלינו! הם לא! אתה לא זורק להם מסיבות בצעדים.